העסקה מוכיחה ששלט חמאס עדיין שולט בשטח. נכון מאוד. קודם כל נאמר שהמדיניות המוצהרת של חמאס, והדגש היא מוצהרת, למשוך את ההפוגה, לעצור את המלחמה, למסמס אותה, הם אומרים את זה בצורה הכי מפורשת שיש. אחרי 49 ימי לחימה, חמאס מוכיח שהוא עדיין חזק, והוא עדיין שולט ברצועת עזה. דברים לא פשוטים להגיד אותם, אני מצטער שאני אומר אותם, אבל זו האמת. גדודי אל-קסאם מצליחים לאכוף את הצלחת, את הפסקת האש, גם בדרום, אבל גם בצפון, לכאורה אותם חוליות שנמצאות מנותקות מנותקות הקשר, הכל נעצר, הפסקת האש עובדת. כך שאם אני ככה סוכם את כל מה שאמרתי עכשיו, נדמה לי שהנקודה הזו שבה חמאס באמת יהיה על הברכיים, לצערי, עדיין לא כל כך קרובה. זה עדיין. כן. אני רוצה לצלצל בית פעמוני הזרה, כמו המשוגע של ניטשה. ואת למה? כי אני לא בטוח שנחזור ללחימה אחרי הפסקת האש הזאת. הפסקת האש הזאת היא השאלה הגדולה, האם מדינת ישראל חוזרת ללחימה אחר כך או נכנעת. אם היא נכנעת, אז כמובן שהממשלה נופלת ואנחנו הולכים, כאילו אין פה קיום לממשלה כזאת שתעצור את המבצע. לא חששת. לא מבינים שאנחנו במאבק דתי של למעלה מ-120 שנה, ושסינואר הוא לא מטומטם, הוא עשה פה בית ספר. אנחנו יודעים בדיוק את הציניות ואת האכזריות של הצד השני. כל יום יהיה קשה, מורט, מותח עצבים, והם ישחקו וינגנו על הדבר הזה. עכשיו בקשר לשאלה טוב או רע, אני מציע שבשאלות של שיפוט כזה צריך פרספקטיבה של זמן. אנחנו לעולם לא יודעים מהם האלטרנטיבות האחרות שיש, אנחנו יודעים רק מה שיש, ורק באירועים כאלה של התהוות בתוך כדי לחימה חייבים זמן. אנחנו רק הרבה אחרי נדע אם זה היה טוב או לא טוב, ולמול האלטרנטיבות, תראו, אנחנו קצת נופלים לציניות ולסרקזם האכזרי של סינואר. חמאס היא מפלגת שלטון ותנועת מחתרת בו זמנית, היא כרגע ממשיכה לתפקד מהדרום, למרות כל הפגיעות האיומות חסרות התקדים בה, והכי חשוב, אנחנו צריכים להיכנס לתוך הראש של האנשים האלה. האנשים האלה, רובם, לא כולם, הם אנשים רדיקליים ואידיאולוגיים, הם מוכנים למות למען המטרה.